שאני אריה פום קרוספיט גרינג'ביט. We'll be doing the CrossFit Open 21.3 and 4. Start with okay. This is okay. 15 kilo bar, 5 kilo plate, 25 kilo plate from each side. 50 kilo, 5 and 25. This is 1.25 10 kilo for the 21.4, and another 10 kilo. And another, and another. This is the bar. Yofi. טוב. הקו החצי של הסבר. תחילה בפרונט סקווט, לא? כן, אבל אני צריכה להתחיל פה. יהיה אלוף. לא הולך. אתה מרגיש. חצי דקה. שיהיה בהצלחה. 10, 5, 3, 2, 1, התחל. צבר למעלה. עשר, שתיים, אחרון, מעולה, יופי. ואחת, ו... מעולה, שתיים, נרדת. זוגות. אחד, מעולה. חמש, חמש,
ו... 12 עוד אחד 13 תודה רבה 15, מעולה יופי של קיפ עברנו חצי, זה טוב שש עשרה מעולה 17 שתי רגליים לבוא שלי עשרים ואחת יופי, אנחנו בקצב סבבה כן ארבע וחצי יש! 22 ו... טוב מאוד! טוב מאוד! 23 אימון בלי הזדמנות שנייה, קדימה יופי, 26 יופי, 27, קדימה שמונה, יופי עשרים ותשע, אחרון יאללה תודה רבה, 30 כמו שאמרתי, 6 דקות נציע בלמה שתיים מעולה, קדימה בואי נחביר זמן, שלוש ארבע, יפה קל חמש קל שש, יופי לא לעצור, שבע שמונה, מעולה תשע, קדימה, לא לעצור, שני עוד חמש קל לך, קל, 11 12, תור עוד 3 לא מורידה לי עוד 2 ו... אחרון ו... 15 דקה מנופה יופי, אנחנו מתחילים 8 13 איך את מרגישה? יופי לנהר ידיים 15 פרונט סקוואט פחות מדקה מלחמה הכל חזרה זה היה טוב עכשיו
40 שניות. חצי דקה. שלוש עשרה שניות. עוד שלוש, שתיים, אחת, אחד. אחת, אחד, שתיים. יופי. חמש. נראו לי השמונה. עוד שש. 11. עוד שלוש. עוד שתיים. עוד. 15. להתיישר להוריד. יופי. פחות מדקה. 47 שניות. קדימה. כל חזרה היא זהב. בואי נעשה כמה שיותר. יש לנו עוד שש דקות בדיוק. בשביל זה את פה, שאני. כמה שיותר. אל תפחדי, פשוט תעשי חזרה אחת, חזרה זהב, אל תשכחי. Let's go. לקיר וחזור, לקיר וחזור. זה כן? כן. אז היום התכוונתי קדימה, אבל לא משנה. כבר על הזמן. שתיים, טוב מאוד. מה אמר לך? הרגליים חייבות להיות... את שם בקפיצה? לא. צריך להתיישב, זה קשה לי. מה אפשר בקפיצה? שלך, חבל הדרך, חבל הדרך, קדימה. עוד ארבע דקות. לכבד שחמות, לכבד שחמות, לקחת אגב אחורה. לעגל את הגב, להקשיט את הגב. יש! שלוש. כל חזרה פה חשובה. ארבע, טוב מאוד, זה הלוויה שאני מכיר. מעולה, חמש. שש. גבולים, גבולים. כן, אני יודעת.
עוד שבע. מובן. נגיד לבוא לראות לך בבוקר. גרל, צודק. יופי, יש לנו דקה וחצי. אפשר לשאוף לעשר? יאללה, קדימה. ועד השאר אני נכנסת למות. שמונה, מעולה, יופי. יש לנו 40 שניות, בואי נחשוב רגע על המוט. נחשוב על המוט, יותר חשוב. העוד חזרה הזאת לא תהרוג אותנו. חצי דקה, תתחיל לתכנן את המוט. או רק בסוף ה-15. אחת, let's go. להוריד את החמש, את השתיים וחצי, נשים עשר, ביחד לשלושים וחמש. אחד מספיק. לא צריך, לא צריך עכשיו, לא צריך עכשיו. אני אצטרך אבל אחרי, לא צריך. טוב מאוד! רגל רגל! 35, 35 קילו. 2.5, 2.5. כמה זה היה? 40? 12 וחצי כל זה. 40? כן, כן. יפה. 50? מה נעשה? יש לך זמן, יש לך מלא זמן, סבבה, אין בעיה. כן, אבל... כמו שאמרתי, יש טוב, כמו שאנחנו גודלים על 45 ומנסים את ה-50 בכל הכוח ונלחמים עליו כל הדרך ואז אנחנו מפסידים מול הספרה. סעתי הרבה ב-21 שלנו. כל טוב.
יש עוד זמן. יש לך עוד 4 זה כסף. $45 מה זה טוב? מה? מעולה. לא, בסדר.